תגיד לי על העולם הזה שאתה יודע שהוא אבל, ואתה אומר, תשמע, כל שטויות בסוף מדים. ובכל זאת, בעולם הזה, האבל הזה שאתה יודע שהוא אבל, אתה מקנה בחבר שלך שקנה וילה, פולבו, וינטלטו, כל מה שמתחיל בוו, נהיה לך וו גרירה במוח שלך. מה איתי? מה איתי? למה לא אני? עם מה שמובב שלו כסף? תגיד, הוא לקח מאמא שלך? יש לו כסף, אז משנה איפה, צריך לבוא להגיד לך, שמע, קניתי אוטו, לקחתי כסף מדוד שלי. מה זה שיגיד לך? לקחתי הלוואה, מה זה, זה חדוך? וכולם מוכרים את הלב שלהם. ואני אומר לכם, רבותיי, היום, איך אמר פעם הרב, יש הרב עמנואל דילה, השם ישמור אותו, פעם הוא אמר, פעם אישה הייתה קונה סמלה יפה, והיא פרווה בחורף כדי שיהיה לה חם. היום היא קונה סמלה יפה כדי שלשכנה של הקשתירות יהיה לה קר. היא קופת מסכן, איזה שאולה יוצא לעיניים שלה. אנשים היום נהנים להוציא עיניים. ימותו הקנאים. איזה כיף, אבל תסתכל. שורך תבוח לעיניך או ממנו לא תוכל. השני, תתמות אותי. הלו, שאלה לי אליך אח שלי. יכולת לסבול את השכן מעליך שעבד בזבל והגיע עם מרצדס לחנייה? ופתאום קנה וילה שחשבת אותו חדל אישים? כן או לא? עזוב אותו! אני לוקח אפילו את השכן שלך שכן יש לו כסף, פתאום הביא אוטו הכי חדשני והכי חדש והכי יקר במיליון 200,000. מסכן, נתקע לו ארוך. צריך להביא מדה. רבותיי, הבן אדם הולך למות. הבן אדם, הדופק עולה לו, על העץ דם, הכל משתולל. מה קרה? מאיפה, מאיפה, בחיית דינק, מאיפה?